מאוד אהבתי את החזות המודרניסטית המינימליסטית שלו. הקווים הרוחביים של המרפסות נותנים עוצמה לגודל המרפסת מבחינה חזיתית, ועם זאת אין בו משהו מאיים כי הוא בניין בין 7 קומות, הוא מאוד יבלוט בנוף של הרצליה, אבל ברמה מאוד נעימה וחדשנית. הדירה מאוד מרווחת, החלוקה שלה היא פונקציונלית, ברורה, נכונה. מאוד אהבתי את המיקום של המטבח, הוא הלב של הבית. הסלון הוא מאוד מאוד מרווח, יש אינטראקציה טובה בין החללים של פינת אוכל, המטבח, הויטרינות עצומות מכניסות את כל החוץ פנימה, והמרפסת מאוד מרשימה ביופיה. ראיתי הרבה דירות 5 חדרים במסגרת העבודה שלי. דירה כזאת לא נתקלתי בה. מבחינת התכנון המושלם של חלוקת החלל של אזור יום ואזור לילה, הנושא של יחידת חדר נפרד בכניסה לדירה שנותנת מענה או לחדר עבודה או לחדר מתבגר. הממד ממוקם במיקום מצוין בתוך הדירה. הוא לא מסכל נושא של התרחבות של חלל ציבורי. הוא משרת כחדר שינה או כחדר ארונות ולא מפריע לנושא של תכנון גמיש בעתיד של הדירה. אני באמת חושבת שזאת סוויטת חלומות במלוא מובן המילה. חדר ארונות מפנק, חדר מרווח בלי התפשרות על מיקום של גודל הריהוט בשני כיווני אוויר. אני חושבת שהתכנון האדריכלי והתכנון הפנימי הוא באמת מאוד מדויק, הוא מושלם ומתאים לקהל יעד רחב, ולקוח פוטנציאלי לא זקוק לעשות פה שינויים, כי באמת הדירה מתוכננת בצורה מושלמת.